בחלל זה אני אצלם את עצמי בכמה טייקים. בכל טייק אני אדבר למצלמה באופן אקראי, רנדומלי. לא יהיה לי תסריט, וכל מה שאני אומר יהיה ספונטני וקצבי. אני אוותר על הצורך בקונספט, ואני אתנסה אך ורק באנרגיות מיידיות ובחשיבה מתמשכת. אני אביים את עצמי ואני אשחק את עצמי. אני אתמקד רק ברעיון של המשכיות, ללא רצון לספק את המתבונן או לסקרן אותו. אני אהיה מתודי, אני אהיה עכשווי. הדמות שלי תהיה אני, והסובבים אותי אני. אני אהיה הפסיכולוג של עצמי, ואני ארשום לעצמי תרופות, ואני אקנה אותם, ואני אבלע אותם בצרורות, ויבדוק על עצמי את השפעתם. אני אגמגם מילים בערמית, ויגיד אותם גם בהיפוך. אני אתעלם ממה שאמרתי, ואני אחייך בסוף כל משפט. אני אפזר רמזים על המצאותי גם במקומות נוספים, ואני אפיץ שמועות שמעתתי. יהיו לי מונולוגים ארוכים על המצאות אני נוסף, ואני אתכחש אליהם. לא אדבר על מין, אהבה, סובלנות וקרבה. סוף. תוך כדי הצילום אני אעשה בועות בכוס ערק, ואני מדי פעם יעצור את המבט הנוקב למצלמה. אני אשלח אס-אמס לעצמי. בהתחלה אני אלבש שחור, וגם בסוף אני אלבש שחור. אני אספר שלפני כמה זמן עליתי על מטוס, ועד עכשיו לא ירדתי ממנו. יעברו מסרים שיווקיים, כאשר אני אדגים מוצרים בהם אני משתמש באופן יומיומי. יהיו לי הערות ביניים לגבי ימי הביניים, והמסקנות שלי יהיו גורפות. יהיו לי שיניים תותבות וקליפסים בשערות, אני אוכל מצות ויעשה מצוות, אני אכחיש מלחמות ואפוך שולחנות, ירדים חיות וילך מכות, ירצה לפקוט, ירצה לפקוט, ירצה לפקוט, ירצה לפקוט, ירצה לפקוט, ירצה לפקוט, ירצה לפקוט.